אומר הקדוש ברוך הוא, היה לך אפשרות להוכיח שאני אלוקים שלך. היה לך אפשרות לשים פתק שמוכיח שאני אלוקים שלך. מה עשית? ישבת בבית. שאם אתה לא תצביע עם אחד וחלילה, ירד מנדט או שתיים, רחמנא ליצלן. מה יהיה? יהיה חילולי שבת. זה שלך. זה שלך חילולי שבת. ישבת בבית, חילולי שבת שלך. הגירים שיכנסו ולא שווים כלום, הם שלך. הכשרות שיורדת בכל מיני מקומות, זה שלך, כי ישבת בבית. איך אתה מסוגל לשבת שענן שכבוד שמיים הוא נחל כף המוזניים? לא יודע, לא מעניין אותנו הכוסות חד פעמי. מעניין אותנו כבוד שבת, מעניין אותו כבוד כשרות, מעניין אותו כבוד השם, זה מה שמעניין אותנו. רבותיי, יש כאן מלחמה בארץ הזאת. מאחר שהממשלה הקודמת עלתה לשלטון, דבר אחד, שפה אחת ודברים אחדים. מה הם רוצים? כנגד יחידו של עולם. מה הם רוצים? לבטל שבת. שרת התחבורה רוצה מה? שיהיה חילול שבת, יהיה תחבורה ציבורית בכל הארץ, חוץ מבני ברק. שפה אחת ודברים אחדים נגד הקדוש ברוך הוא. על יחידו של עולם, על זאת המלחמה. לא שבת, ולא כשרות, ולא גיור, ולא כל מה שאתם רוצים ששייך ליהדות. מה הם רוצים? ללכת על מה? על יחידו של עולם. כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הם נגד. הם נגד גיורים, ונגד כשרות, ונגד מה שאתם רוצים בשבת, לבטל את תוכנית לימודי הישיבות של בני הישיבות, הכל לבטל. זה מה שהיה כאן, שפה אחת ודברים אחדים. רבותיי, אנחנו נמצאים אחרי שנה שהם היו בשלטון, תראי כמה חורבנות הם עשו, תראו כמה חורבנות אל עומדי תורה, תראו, אני לא מדבר על חד פעמי, את מי מעניין החד פעמי? מעניין עוד משפחה 50 שקל לחודש, זה הנושא? שבת, כשרות, טהרה, זה מונח על כף המאזניים, לימוד התורה בארץ ישראל מונח על כף המאזניים, זה מה שמונח, אם חס וחלילה אלוקים יצילנו. הם עולים עוד פעם לשלטון. סכנה מרחפת על כל יהודי כאן בארץ ישראל. סכנה מרחפת, תדעו לכם. מי יודע מה הם עוד עלולים לבטל? אנחנו לא דואגים לבני התורה שלנו. אם לא יהיה כשרות, אנחנו נאכל תמיד בדץ. מה אנחנו דואגים? אם אין כשרות, אתה יודע למי אין כשרות? אין כשרות לכל האנשים המסורתיים בארץ. אם אין גיור, אז הגיור מתנהל כמו שהוא מתנהל. גויים ייכנסו לכרם ישראל. רבותיי, אם אין שבת, תחבורה ציבורית תהיה בפרסיה. השבת היא מקור הברכה, השבת היא החותם של הקדוש ברוך הוא. גם את זה רוצים לרמוז. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. וסליחה שאני מדבר ככה מתוך הלב, אני מתנצל. אבל פשוט אני לא יכול לעשות את זה. אנשים אומרים לי, תשמע, יש שעננות. אנשים לא הולכים להצביע, אומר בחייך, עוד שבועיים יהיה עוד פעם בחירות. נחכה לסיבוב הבא. אנחנו הולכים לבחירות, כי מה מעניין אותנו? מעניין אותנו מי ראש ממשלה? לא. אנחנו הולכים להצביע, כי רוצים לומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו איתך ריבונו של עולם. אנחנו איתך, ואנחנו בעקבותיך, ואנחנו נשמור על שמך. רבותיי, זה לא יאומן. אנחנו נמצאים כמה זמן אחרי סוכות? כמה זמן? 10 ימים בסוף סוכות. 10 ימים עבר מסוכות. מה הסתובבנו כל הזמן? מה אמרנו? הושענא למענך אלוקינו, הושענא. הושענא למענך בוראנו, הושענא. הושענא למענך גואלנו, הושענא למענך דורשנו. לא בשבילנו, למענך. למענך ריבונו של עולם. הושענא למענך ריבונו של עולם. למענך אדוננו, למענך בוראנו, למענך גואלנו. זה מה שאנחנו מבקשים. רבותיי, זה מה שאתה מבקש למענך אלוקינו? אם אתה מבקש למענך אלוקינו, בוא תוכיח את זה. בוא תוכיח שזה באמת ככה, שאתה באמת מתכוון לכבודו של הקדוש ברוך הוא. אתה תשב בבית, אתה לפני 10 ימים צעקת, הושענא למענך אלוקינו. הנה יש למענך אלוקינו, תוכיח שאתה דואג לי. תוכיח שאתה מפרסם את שמי, אתה תשב בבית? אתה לא תלך להצביע? מה אם יגידו, יש פחות 20,000 שהצביעו. יש לך חילול השם יותר גדול מזה? יש לך פגיעה בקדוש ברוך הוא יותר גדולה מזה? רבותיי, הדבר הזה לא אי אפשר להאמין אותו. עשה למען שמך, אנחנו אומרים. עתנו על שמך השם, כל מה שמעניין אותנו, זה שמך השם.
שמו של הקדוש ברוך הוא זה מה שמעניין אותנו. כמה זמן אמרנו את זה? שבועיים אמרנו את זה אצל האשכנזים. 20 יום אמרנו את זה אצל האשכנזים. רבותיי, לא כמה זמן חלף, אמרנו, מרחשים ספטתיו, אנחנו עדיין שמה. אמרת לפני 20 יום אמרת, הנשמה לך והגוף שלך, חוסה על המלאך, אמרנו את זה בכניסת יום הכיפורים בהתרגשות גדולה. חוסה על המלאך, למה? אתנו על שמך השם, עשה למען שמך. אתה עושה למען שמי? אתה תשב בבית ותגיד שאתה עושה למען שמי? אתה שקרן. אם תבוא בשנה הבאה לפני הקדוש ברוך הוא, ותגיד ריבונו של עולם, אתנו למען שמך. תגיד לקדוש ברוך הוא, הושענא, למענך אלוקינו. אומר הקדוש ברוך הוא, היה לך אפשרות להוכיח שאני אלוקים שלך. היה לך אפשרות לשים פתק שמוכיח שאני אלוקים שלך. מה עשית? ישבת בבית. אז אתה תבוא לבקש אתנו על שמך השם עשה למען שמך? אתה תבוא לבקש למען שמי? אתה תבוא שאם אתה לא תצביע אם יחס וחלילה ירד מנדט או שתיים רחמנא ליצלן. מה יהיה? יהיה חילולי שבת. זה שלך. זה שלך חילולי שבת. ישבת בבית חילולי שבת שלך. הגירים שיכנסו ולא שווים כלום הם שלך. הכשרות שיורדת בכל מיני מקומות זה שלך כי ישבת בבית. איך אתה מסוגל לשבת שענן שכבוד שמיים הוא נחל כף המוזניים. אבל הנציג הזה, הנציג הזה, מה מעניין אותי הנציגים? מעניין אותי כבוד שמיים, מעניין אותי הקדוש ברוך הוא מהנציגים? מה אכפתי מהנציגים? אני רוצה לראות שיש, ברוך השם, 2 מיליון יהודים שאומרים השם הוא אלוקים. זה מה שמעניין אותי. מעניין אותי שידעו שכואב לכולם חילול שבת. לא מעניין אותנו הכוסות חד פעמי. מעניין אותנו כבוד שבת, מעניין אותו כבוד כשרות, מעניין אותו כבוד השם. זה מה שמעניין אותנו. רבותיי, אנחנו נמצאים כאן, אין לי ספק שכל מי שנמצא כאן יצביע, לא בשביל הנציגים, למען הקדוש ברוך הוא. אתה שם פתק, לא משנה, אתה שם ג', אתה שם שם, מה שתשים בתוכו, אתה שם, תדע לך, אתה שם, השם הוא אלוקים, זה מה שאתה מכניס בפנים, זה מה שאתה מכניס בפנים, השם הוא אלוקים. ריבונו של עולם, כואב לי, כואב לי שמבזים אותך, כואב לי שמשפילים את כבודך, כואב לי מה שנעשה כאן. זה הצעקה שצריכה להיות ביום שלישי. מה שמעניין אותנו זה לא הסכם השלום עם לבנון ולא משהו אחר ולא יחידת גוב הריות. אותנו מעניין דבר אחד, כבודו של הקדוש ברוך הוא. זה מה שמעניין אותנו, זה מונח על כף המאזניים. רבותיי, זה לא רק אנחנו, לכל אחד יש חברים, לכל אחד יש ידידים, במרחב הקצר ובמרחב הרחב. כל אחד יביא עוד 5 מצביעים, עוד 5 מצביעים. אנחנו נאסוף את המצביעים האלה למען שמו יתברך, לא למעננו. לא למעננו, אמרנו 8 פעמים, אמרנו בהלל, בסוכות. לא לנו השם, לא לנו, כי לשמך אתן כבוד. אני לא מדבר על כבודי, אין לי אינטרסים. אין לי אינטרסים, לא מנציג זה, לא מנציג זה. מה אכפת לי? כי לשמך אתן כבוד. למה יאמרו הגויים, היה אלוהיהם? תגידו, יגידו החילונים, תגיד, יכול להיות שהדתיים ירדו? איך יכול להיות? למה יאמרו בגויים, היה אלוהים, יגידו, איפה הכבוד שמיים שלהם? איזה חילול השם יצא מזה? אתה רוצה לגדל כבוד שמיים, אכפת לך מהקדוש ברוך הוא? תפנה למעגל החברים שלך. עוד אחד, עוד 2. בא למכולת, בא למוסכניק, תבוא, אתה בא שם, אומר, יעקב, מה נשמע, הכל בסדר. אכפת לך לשים פתק כזה בשבילי, תאמין, בשביל הקדוש ברוך הוא. אתה דתי, נכון? אתה הולך בלי כיפה, אבל דתי, אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, נכון? נכון שאתה לא רוצה שיצאו מכוניות בשבת, נכון? נכון שאתה רוצה שהילד שלך יתחתן דתי? נכון שאתה רוצה שהבת שלך תתחתן עם מישהו שעבר גיור כהלכה? נכון אתה רוצה? אתה רוצה שהבן שלך ילך לכל מקום כשר ולא יילחם בנבלות וטרפות? אכפת לך קדושת ארץ ישראל? אז בבקשה, זה היום שאתה מכריע. השם הוא האלוקים, זאת ההכרזה.